היום תלמדו קצת על רודוס. אולי אתם לא הייתם בה, אבל היום אני אספר עליה קצת. יש עיר חדשה, יש עיר ישנה, וכמובן יש עיר ריק ונחל. יש מסעדות, יש מלון, וכמובן במלון יש אורחים. יש שירות חדרים. מה, כן, יש שירות חדרים. מלא הלו. אני פה. יש חופי ים, וכמובן יש עוד הרבה מלונות חוץ מזה. עכשיו אני זוכה בבריכה במלון שלי. מה את יודעת לעשות בבריכה? לא יודעת הרבה. אבל עכשיו אני אספר את זה. אני אספר מה אני יודעת לעשות על הבריכה. סליחה, אני רוצה. אני יודעת לעשות סלסה כאילו סלסה אחרית. אני יודעת לעשות מדידת ידיים, גשר. אני יודעת לעשות הרבה דברים שמאיה לא יודעת. מאיה לא יודעת לצלול. את קטנה. אבל היא שוחה נהדר. נו. מה, איך היה ברודוס? בעיר רודוס, מה היה מעניין? ברודוס ממש מעניין להכיר דברים חדשים ולראות מה שונה אצלנו ומה שונה אצלהם.